צופים יקרים, בסרט זה השקיעו אנשים רבים שעות רבות, במחשבה, צילומים, משחק ועריכה. למען ההנאה המרבית של כולנו, אנו מבקשים לכבות אורות וטלפונים סלולריים. תודה מראש וצפייה מהנה, סרט למזכרת. החיים של כל אדם עלי אדמות מורכבים מתחנות חבות. כך גם חייו של משה ז"ל. מה רצינו לומר שלא אמרנו? מה רצינו לצלם שלא צילמנו? נצא למסע מים לים, ים התיכון, ירושלים שבקיצור נכתבת ים, כן ביבנה, ים התורה והתלמוד. מהרגע שירדתי בחגבל, חשבתי על הברור הבריא, הצעיר, שנהנה לבלות עם החברים, לעשות טיולים איתם, עם החיוך שלו. אני יודעת שלחוש הנקרא הם הזכירו אופניים בשביל להגיע. אז אני חושבת על הברור שחורב עם המבט לעתיד, עם החלומות, התקוות. כל החלומות אשר חלמנו, כל החלומות כולם הם יישארו בתוך תוכנו, בתוך תוכנו. ואולי אחת התוכניות זה היה בטח הנשואים. כל חלום יש בו תקווה אחת, חיוך אחד ודמעה אחת. כל אחד יש לו חלום שבו הוא היה רוצה לגעת. כל האהבות אשר אהבנו. מקום נחמד, פעם ראשונה בעצם שאני נמצאת בו. די יפה, מצאנו יום טוב דווקא. כל אוהב אוהב את אחת שבנפשו נוגע. מכאן עולים רק לירושלים. אם חוש הנקרא היה מקום של התקווה, של הנערות, של בן אדם צעיר עם כל החלומות, פה זה מסמל את החלום ושברו. לכל איש יש שם שנתן לו אלוהים, ונתנו לו אביו ואימו. לכל איש יש שם שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו. המקום הזה מרגש, כי בעצם כל אבן מסמל בן אדם שנפל, חייל שנעלם. וזה לא רק הבן אדם, זה אולי הילדים, הנכדים שהיו לו. פה זה הסמל מה שלא יהיה, מה שעבד. לכל איש יש שם, מירושלים ליפנה וחכמיה. בחוש הנקרא זה היה הנאחות והתקוות. בירושלים זה היה חלום ושברו. ישיבת קרן ביפנה זה הנחמה. מחושם דימה, מיהו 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 קורפון, וחפה סמרי יוסי, מיהו קורפון. כשאני חושבת על ישיבה קרן ביפנה זה התורה, והתורה זה נצחי וזה משה. בשבילי זה מה שמסמל אותו יותר מכל דבר אחר. כל החיים שלו הוא דאג שיהיה לו חברותה. אם זה היה כל יום, פעם בשבוע, העיקר ללמוד. ומחושם דימה, מיהו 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 קורפון, פסמוי יוסיר מיהו כל אורץ. ומוכו השם דימו מיהו כל פוענים, היי בחר פסמוי יוסיר מיהו כל אורץ.
כשמשה נפטר ישיבה קרן יפנה מאוד תמכו בי, ולכן בחרתי לעשות את האירוע של האזכרה פה בישיבה. שנתן לו הים ונתן לו מותו. סרט למזכרת, להתרגש מחדש.